עכשיו אנחנו לפינת היחסים שלנו. שלום לדוקטור עמליה רוזנבלום. היי עמליה? לילה טוב דוריה. תראי, כל שבוע אנחנו משוחחות על דרכים להצלת הקשר ולהבראתו, אבל היום לא פחות חשוב, מתי צריך להרים ידיים ולהגיד נפרדים? אז כן, זו שאלה שמעסיקה הרבה אנשים. את יודעת, הייתי מתה שיהיה לי כדור בדולח, שבו באמת ככה אני יכולה להסתכל ולהגיד לאנשים מה ההחלטה הנכונה. כמובן שבתור מטפלת זוגית אני רוצה שאנשים לנצח ינסו להציל את הקשר ביניהם. אבל מצד שני גם בתור מגשרת וגם בתור בן אדם שהתגרש בעצמו, אני יודעת שלפעמים זה כן הסוף. אבל את יודעת, בשביל להראות משהו לגבי האובססיביות של הדבר הזה, אז בחרתי קטע מסדרה שאני חושבת הייתה 9 עונות על השאלה, האם הם יחזרו? Sex and the City, בואו נראה. I need a sign. Just tell me I'm the one. Can't do this. So that's it? שובר לב גם 300 שנה אחר כך. תגידי, רגע, אז מה הסימנים בעצם? אם האדם קם בבוקר ומרגיש שהוא שונא את הבן אדם שלידו איתה, או אם לא מפסיקים לריב, אז צריך ללכת? אז תראה, זהו. אז שנאה היא לא ההפך מאהבה בהקשר הזה. ריבים, וזה הדבר המנחם שיש לי להגיד הערב, ריבים, העוצמה שלהם, הדחיפות שלהם, בפרספקטיבה של טיפול זוגי, היא לא סימן שצריך להרים ידיים. אנחנו רואים את זה בתור איזשהו רצון, איכשהו כן להגן על הקשר, כן להשיג איזושהי קרבה, אבל זה יוצא מקולקל. זאת אומרת, אנחנו מגנים על הפגיעות שנמצאת מתחת, וכל מה שאנחנו רואים זה ניסיונות ההגנה אחד של השני. אלה בעצם הריבים. אז את אומרת, שנאה זה לא ההפך מאהבה, וכאן אני מצטערת שלא ביקשת ממני לבחור קטע, כי הייתי בוחרת את הקטע מעקרות בית מרשות, שאחת הדמויות מסבירה שאדישות היא ההפך מאהבה ולא שנאה. תשובה נכונה, אבל חלקית. אדישות היא ההפך מאהבה, וזה נכון, ויש עוד הפך אחד לאהבה וזה פחד, והמשותף לשניהם זה שבשניהם אלה מצבים שאת לא, מבחינה טיפולית, לא תביא אנשים לפגיעות. אם זה פחד, אם בן אדם אחד מפחד מבן הזוג שלו, אז את לא תביא אותו לפגיעות בגלל שזה מסוכן לו. ובמקרה של אדישות, את בעצם נמצא מולך לא אותו בן אדם שרב ולא יודע איך להגיע לפגיעות, איך לחשוף את הכמיהה לקשר, אלא בן אדם שפשוט לא מעוניין. ועם הדבר הזה את באמת פשוט לא יכולה לעבוד. אז אולי זו לא תשובה פילוסופית מבחינת, את יודעת, איך את יודעת שהגעת לסופה של האהבה, אבל זו תשובה מעשית. זהו, אז זו תשובה מעשית מנקודת מבט שלך כמטפלת. נכון. מה התשובה המעשית כאדם קטן ללא הכשרה? כן. כן. מה קרית ברדשו צריכה לשאול את עצמה? אני אגיד לך מה אני שואלת, מה אני אומרת למטופלים שבאמת ככה סובלים מאוד מאיזושהי התנהגות, בין אם היא תוקפנית או אימנותית של הבן זוג שלהם, וזה מעיב להם על החיים והם לא יודעים אם לגמור את הקשר או לא. אני אומרת, תדמיינו שהייתה איזושהי תרופה, את יודעת, אני מאוד ליברלית ביחס שלי לתרופות, ושאפשר היה, בן הזוג שלכם היה יכול לקחת, והיא הייתה מעלימה את אותה תכונה בעייתית, קשה, שמכבידה לכם על החיים. האם אז הייתם נשארים איתו לנצח, או עדיין רוצים לעזוב, וזה בעצם התשובה. יפה, כן, נכון. אם בן אדם מרגיש שכן, פליז, איפה נרשמים לקבל את התרופה הזאת, שתעלים את הקושי, אז יש מה להציל. דוקטור עמליה רוזנבלום, תודה רבה. תודה לך.